אבל עוד משהו ששאלתי את עצמי, אם יש דברים שאת פוחדת לגלות שהשבי הזה עשה לך. דברים שאולי את עוד לא יודעת, אולי צלקות שאת עוד לא יודעת שנחרטו. אני לא פוחדת, להפך, אני כן הייתי, אם יש כאלה, הייתי כן רוצה לדעת. קשה לי. קשה לי החיבוקים. אני לא יפה שהייתי לפני. באיזה מובן? אני מחקתי את מה שהיה. אני עכשיו הולכת לבנות לי חיים חדשים. אני לא חוזרת לנראות, אני לא חוזרת ל... אני הולכת לדיור מוגן. ואת אומרת שגם... אני הולכת, אילן, אני עכשיו הולכת, עוזבת את הכל והולכת לחיים חדשים. שזה בדרך כלל החלטה של בן אדם בנס... גם בגדים חדשים, הכל לא רוצה. לא רוצה מהבית כלום. למה בעצם? כנסת היה קשה. אני לא רוצה לחשוב או להיזכר, השבעה לעשירי הזאת מחק את כל, בעיניי לי מחק את כל הטוב שהיה. אני חושבת שאני מתחילה להבין אותך. הגיע הזמן. שאת אומרת שהדבר הזה שבנית שם, את והחברים שלך בניתם את נירוז 60 שנה. בניתם בעמל, ביזע, גם בדמעות, בקורבנות. וככה הופקר, ככה הופקר בשבעה באוקטובר, את אומרת, אני חייבת גם באיזשהו אופן בעצמי להיפרד מכל מה שהיה לפני שבעה באוקטובר. כן, אני... היו חיים באמת, אני הקמתי שם משפחה, חברים, הכל, ופתאום הם נעלמים, הם נעלמו. חלק אינם בכלל, חלק תחת האדמה, וחלק... אז החלטתי שאני צריכה חיים חדשים. לדלת של המחלקה היה את אמירה... זה אוריאן שם, את התמונה שלך שחזרת והתמונה של תמיר שעוד... ועל תמיר, כן. אחר כך הורידו את שלי ונשאר תמירי. וזה היה... היה לי קשה. כאילו אני עוזבת אותו. אילן, אני רוצה אותו. ומה את רוצה שהוא ידע? תמירי, כולנו פה מחכים לך. כולנו פה רוצים לראות אותך. בוא חמוד די, בוא הביתה. בוא הביתה, בוא הביתה, בוא הביתה. מספיק, די, די. ואני גם רוצה להוסיף, אני גם רוצה לראות את משפחת ביבס. גם הם חסרים לנו. אז די, באמת הגיע הזמן של... שכולם... זה כאן המקום שלהם, כאן, הבית שלהם פה, לא שם.